לא מתסכל אותך לעבוד קשה ועדיין לא לסיים את החודש? עם כל ההוצאות האלה, ישראלים מבינים שעם עבודה אחת אי אפשר להתקיים בארץ. במקום לעבוד בעבודה נוספת ושוחקת, אנחנו רוצים לתת לך ידע וכלים בכדי לתת לכסף לעבוד בשבילך. אז רגע, מי אנחנו ואיך זה באמת עובד? נעים מאוד, מכללת אפיק. מכללת אפיק הינה המכללה המובילה בפריסה ארצית בלימודי המסחר ושוק ההון. אנחנו נלמד אתכם איך להרוויח כסף בהשקעה של לא יותר מחצי שעה ביום. עם ליווי אישי של מרצים מהשורה הראשונה, נעזור לך לצבור ניסיון, ידע ומקצועיות. למכללת אפיק יש מגוון רחב של שירותים לסטודנט אונליין שיעזרו ויתמכו בצעדים הראשונים שלכם בשוק ההון, כגון אזור אישי, תזכורות ואיתותים ישר לנייד. הקשר בינינו לא נגמר פה. אנחנו מתחייבים להמשיך וללוות אתכם גם לאחר סיום הקורס ללא הגבלה של זמן. כל מה שנשאר לכם זה לקחת את ההזדמנות ולהיכנס לתחום מעניין, מאתגר והכי חשוב, רווחי. אנחנו אגב מוכנים להתחיל ללמד אתכם תוך 48 שעות. אז בואו, הצטרפו לאלפי סטודנטים שכבר עשו את השינוי ובוחרים כבר 10 שנים ברציפות. מכללת אפיק, כי בינינו זאת השקעה לחיים.